בו לים. כתבה ריקי זקן. קח מנוחה לגופך היגע, הים קורא, אני שומע. קח מנוחה ובוא לחוף הים, ושם מול גלים שקטים תשב, תחשוב על כל הדברים שאתה אוהב. והשמש תחייך מכל הלב, והגלים והשמש יחברו במיוחד בשבילך מנגינת קיץ שמחה. קח מנוחה וכובע מצחייה, בגד ים ושמשייה. גלים קטנים ילטפו את רגליך, האם פעם חשת כיצד הגלים שומרים עליך? אתה לא מתרחק, בין גלים אתה צוחק, בין גלים לפעמים שותק. ושם תוכל להקשיב לכל הקורא לך. קח מנוחה לגופך היגע ובוא לים.